קצת בשפת הגוף שלו נראה קצת יותר כבוי ממה שהורגלנו לראות. שעשוע, זורק לו על הראש, שם לו נקודות. שעשוע, הנה, מה זה עובד שעשוע? יותר אחריות למה שורך. גילי מוסינגזון, תנק יו בייבי.
החלטה נכונה שלו הפעם. הנה שעשוע. מה שבטוח זה שאשקלון מצא את הרכז שלה, ושעשוע עושה שתי נקודות. הנפירה, זה הולך אליו. אני אראה לי מול הפרצוף שלו, 10 שניות. השון הזריקות, מה החליט שעשוע להיכנס, להיכנס, חופר, גם מוצא. פנות, עובד שעשוע. הוא היית עושה חסימה של מן, נאבד. זה שאלה אשקלון, האם נראה ממנה יתרון נוסף ברבע? כן, כן, כן. שעשוע לשלוש, אכן כן, רק שתיים, הנקודה הרביעית שלו הערב. אשקלון מהצד השני תצטרך לחפש את הניצחון הראשון שלה בשבוע הבא נגד יריבה, אולי קצת יותר גור פורט עכשיו, שעשוע, שוב, מצוקת זמן בהתקפה, שעשוע עם שולברג ששומר בטירוף, מוצא את היד עליו, ועכשיו זה נכנס, וואו, עשור. גריי שם במאבקים עם אלן שעושה לו ממש פרונט, מנסה למנוע ממנו את קבלת הכדור, שעשוע עם הסיבוב, זה קשה מאוד, אבל זה גם נכנס. אלה של אשקלון נכנסים עוד עמוק. לדבר האחרונה של המחצית. לוגן, אליהו. איזה נקודות אליהו, מעטות את הכדור לשעשוע. אבל אני עושה כל מיני נקודות, איך אתה עושה לי נכון, ואני עושה לי נכון, ואני עושה לי נכון.